is good for the soul. Crazy how I feel the most warm when it's cold. Drops hit the window and I jump down to the floor. I assume this is when I would miss you the most. I'm lying down. I've got this notepad where you laid your head. We used to go round and round. To die, something has to die to help you realize. Then I feel alive. היי חבר'ה, היום אני רוצה לדבר איתכם על הפרעות אכילה, על השמנה, הרזייה וכל מה שביניהם. אני כל החיים שלי סבלתי מהפרעות אכילה. זה בולמיה וזה להקיא כל מה שאני אוכלת וזה לפחד מהאוכל וזה פשוט לא לחיות את החיים. אני לא חייתי את החיים אף פעם. כל הזמן סביב, החיים שלי תמיד היו סביב מה אכלתי, מה לא אכלתי, כמה קלוריות, כמה זה, ואם הייתי אוכלת קצת יותר מדי אז הולכת מקיאה וחיים של מוות. ואז גיליתי את הטבעונות high carb low fat. high carb low fat זה אומר פחמימות בצורה גבוהה, low fat, שומנים למטה. וזה פשוט שינה לי את החיים. אני חיה על פירות ירקות, קטניות, תפוחי אדמה, בטטה מתוקה, כל מה שפחמימות גבוהות ועל שומן. ואני פשוט רוצה לעזור לכל האנשים פה בארץ, כי פה בארץ אין איזה מודעות. בארצות הברית יש מלא ולוגים, יש את High Carb Hannah, יש את Roto4, יש את Freely the Banana Girl, Durian Rider, יש מלא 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 ערוצים שאתם יכולים גם לפנות אליהם וללכת ולראות ולבדוק, שהם גם מסבירים ומסריטים את עצמם ואת כל הדרך שלהם, איך שהם עושים את זה ואיך שזה שינה את החיים שלהם. כל הקומיוניטי הזה זה פשוט כאילו מדהים, מדהים. התוצאות הן מדהימות, חבר'ה, התוצאות הן מדהימות. זה פשוט מרפא את מי שיש לו בעיות הפרעות אכילה. הפרעת אכילה זה התמכרות, זה התמכרות לאוכל. אני הייתי מכורה לאוכל מגיל 6, מכורה לסמים, מכורה לשופינג, מכורה לכל מה שעושה לך את הרעש הזה. כל הזמן הייתי מחפשת משהו שייתן לי להרגיש טוב. וכשנגמלתי מהסמים, אז זה חזרה לאוכל. זה משהו להרגיש טוב ולהדחיק את כל הרגשות מכל מיני דברים שעולים וצפים ולא מתמודדים. וכל הזמן חשבתי שאני צריכה ללכת לפסיכולוגים, ואני צריכה להציף את מה שעבר עליי וזה פשוט לא עובד ככה. זה פשוט מעגל אכזרי, שכל הזמן כאילו זה דיאטות רצחניות. אתה מוריד 10 קילו, עולה 20, מוריד 7, עולה 10, ודיאטות יורדים עולים, יורדים עולים, יורדים עולים, יורדים עולים. אתה יורד, אתה כולך בסבבה, הולך לבחוץ, כולם, וואי, איך רזית, קרן, איך רזית, ואת כולך מבסוטית. ואז שאת משמינה, לא בא לך לצאת מהבית, כי את אומרת, איזה פרשית אני, מה עכשיו יגידו, מה זאת היא לא נורמלית, היא כל הזמן אולי יורדת, ופשוט מרגישה כמו סמרטוט. הרגשתי סמרטוט פיזית ונפשית, אוקיי? הרגשתי שאני לא שווה שום דבר. מה קורה לכוח הרצון שלי, קרן? מה? איפה הכוח רצון? איפה? למה את לא מסוגלת להחזיק את עצמך מבולמוסים? ואני מדברת איתכם על לפרק עוגה שלמה, לפרק כאילו כמויות מטורפות. ואני אומרת, מה זה? איזה חזירה? איזה מגילה? למה? וזה פשוט עניין שהגוף לא מקבל את מה שהוא צריך. אז אנחנו עושים את הדיאטה, אנחנו מרעיבים אותו, והגוף פשוט תמיד יפצה. לא יעזור. הגוף יפצה. ואז אנחנו מרגישים שזה מין לופ כזה שלא נגמר. אז אנחנו מרעיבים את עצמנו, יורדים במשקל, אחרי זה הגוף חייב לפצות, אז אנחנו מתחילים עם הבולמוסים. ואז זה הופך להיות מחלה. זה הופך להיות, וואי, שלא יהיה לי עוד בולמוס, אימא'לה, שלא יהיה לי עוד בולמוס, אימא'לה, לא, ואתה מסתכל על האוכל ואתה מפחד מהאוכל, וכל החיים שלך סביב האוכל. ואתה מפתח הפרעות אכילה ובולמיה, ובטעות שאתה תכניס משהו לפה או לגוף שלא שייך, אחרי ששמרת שבוע שלם או 4 ימים שלמים, אתה ישר מרגיש את הצורך ללכת ולהקים. ברוך השם אני נגמלתי מזה, ואני הבנתי
שמה שאני עושה כל החיים לא עבד לי, אז אני חייבת לשנות משהו. הרי אם אתם עושים משהו מסוים וכל הזמן עושים אותו, ואתם לא מקבלים תוצאות, סימן שהדרך שאתם עושים ומה שאתם עושים זה לא דרך, זה לא נכון, היא לא דרך נכונה, צריך להחליף את הדרך. באנגלית יש פתגם, if you want to change something in your way, אוקיי? אז אם אתה רוצה שינוי, אז תעשה שינוי. והתחלתי לחקור והייתי בשיא הייאוש, זה היה בדיוק לפני 9 חודשים, במרץ אני סוגרת שנה. וראיתי אנשים אוכלים כמויות של פירות, ופשוט כאילו כמה שבא להם ואוכלים כל כך בריא, ואתה רואה כמה שהם נמרצים ויפים וחטובים, וגם אלה שלא חטובים אתה רואה שהם בדרך להיות חטובים, כי זה דרך, זה אורח חיים, זו לא דיאטה, זה שנים של עבודה ולתת לגוף להחלים. הגוף, מי שבא מעולם הפרעות האכילה, חבר'ה, הגוף שלנו חולה, הגוף שלנו במצוקה, הוא חייב להחלים, הוא חייב להתאזן, אנחנו חייבים להביא את עצמנו למצב המאוזן, שזה לתת לגוף מלא ויטמינים ומינרלים, ופשוט לא להגביל אותו. ומה שקורה בהתחלה, מתחילים לאכול מלא וזה מה שקרה לי שהתחלתי, אמרתי וואי איזה התלהבות, אני וחברה שלי הכי טובה שגם היא מאותו רקע כמוני, וואי וזה, התחלנו לעשות פיסט פשוט ארוחות שחיתות של פירות ושייקים ותמרים, בננות, חבל על הזמן. ופשוט אכלנו, עלינו במשקל, אני עליתי משהו כמו 8 קילו, אבל אם הייתי אוכלת אוכל לא טבעוני, או טבעוני, גם טבעוני שיש בו קצת שומן, זה לא הייתי מגיעה, אבל אם הייתי אוכלת אוכל רגיל, animal products, שזה בא מהחי, בכמויות שאני אוכלת טבעוני, אני היום באמת הייתי שוקלת 200 קילו. כולה עליתי 8 קילו ואני יודעת, ואני עשיתי את הסוויץ' בראש, שאני יודעת, עכשיו אני הולכת לעלות במשקל, אבל לטווח הרחוק אני אהיה חטובה ואני אהיה בריאה. ואני פשוט עשיתי את הסוויץ', אני לא מעניין אותי להיות רזה, אני רוצה להיות בריאה. ברגע שאני אהיה בריאה, אני אראה הכי מדהים בעולם. הגוף בריא מביא את עצמו למשקל האידיאל שלו. אז אני יודעת שכרגע אני בדרך, אני לא במשקל האידיאל שלי, אני מרגישה מאוד כבדה, אבל אני מרגישה נמרצת, אני מרגישה אנרגיות. הפנים שלי, היו לי מלא שומנים, מי שמכיר אותי יודע, היה לי מלא שומנים. הכל פשוט חלק כמו אור של תינוק נהיה לי. השיער שלי נהיה גולש, נהיה רך ונעים. בהתחלה הייתה לי נשירה מאוד מאוד גדולה, כי הגוף לא הבין מה קורה לו. אז הוא התחיל לנשור, הוא התחיל להשתגע, התחילו לצאת לי מלא פצעים. זה מה שקורה שמתחילים, הגוף מתחיל להשתגע כי הוא מתחיל לקבל את מה שהוא צריך, אז הוא מתחיל לפלוט את כל הרעלים ואת כל האוכל המעובד של שנים של אכילה לא נכונה, שלמעשה אנחנו חושבים שזה נכון, קוטג' וגבינות, דל שומן וכל מה שבא במעובד, וכל הדיאט האלה, חבר'ה, זה מה שגורם לנו להשמין, וזה מה שגורם לנו לבולמוסים, וזה מה שגורם לנו לא להצליח ופשוט כאילו להרגיש חרה. אני הרגשתי חרה עד שמצאתי את הטבעונות, high carb low fat. תסתכלו בגוגל, high carb low fat. וזה פשוט, יש גם אתר 30 בננות ליום, אתם יכולים לראות, יש שם פורום, אתם יכולים להסתכל ולראות, זה פשוט מדהים מה שזה עושה לגוף. עכשיו אני מרגישה באמת את האיזון. אני בהתחלה שאמרתי לכם, אכלתי, עכשיו כבר די, אין לי את החשק הזה לאכול. אני אוכלת שאני רעבה, מסיימת שאני שבעה. אם אני רעבה ובא לי פיצה טבעונית, אני אוכל פיצה טבעונית. אם בא לי פסטה, אני אוכל פסטה. ואם בא לי, העיקר שהשומנים יהיו כמה שפחות שומנים. אבל חבר'ה, אם יבוא לי אבוקדו, אז אני אוכל לי רבע אבוקדו. בא לי אבוקדו שלם, אני לא סופרת קלוריות. בהתחלה כן ספרתי, יש מין אפליקציה, קרונומטר, שהוא סופר לך את כל המקרו-ניוטריאנטס, שזה כל הערכים התזונתיים, הוא מפרק לך כמה אחוזי שומן, כמה אחוזי חלבון, כמה זה. תשאלו אותי עכשיו, מה עם החלבון? לא, אנחנו לא צריכים יותר, כאילו מקבלים את החלבונים בירוקים, בפירות, בירקות מספיק. הגוף צריך פחמימות, בשביל להיות באידיאל הוא צריך פחמימות.
עכשיו, אני יודעת שאני מתחילה עכשיו סוף סוף להתאזן, כי אני ממש אוכלת 3 ארוחות ביום, ואני שבעה ואני מרגישה שבעה, וזהו, ובהתחלה באמת הייתי סופרת את הקלוריות, לא בכדי לספור כמה פחות אני מכניסה, לראות שאני באמת מכניסה מספיק, כי כשעוברים לטבעונות זה מאוד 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 קשה לקבל מספיק קלוריות, צריך לדאוג שאנחנו מקבלים מספיק קלוריות. וזהו, וזה משהו ששינה את חיי. מה? אני לא רוצה את הכוכב הזה. אז תוציא אותו. אבל אז אל תשתה, בסדר, אתה לא חייב. אני רוצה לשתות, אבל אני לא רוצה עם הכוכב הזה. אז תוציא את הכוכב. תיקח כפית ותוציא אותו. איפה היינו? סורי, זה הבן שלי, הוא עשה חיסון לשפעת ונהיה לו שפעת. לא, אני עשיתי לו, זה אבא שלו עשה. אני קצת לא מאמינה בזה, אבל אני לא אלך להילחם בו. אני אמרתי לו שזה מיותר בעיניי, כי ילד שלי מקבל כל יום שמן קוקוס, וזה האנטיביוטיקה הכי מדהימה שיש. אני גם נותנת לו דבש, למרות שדבש זה לא טבעוני, אבל הבן שלי הוא לא טבעוני. זה שהחלטתי להיות טבעונית, אני לא יכולה פתאום כאילו לכפות את זה עליו. אני עושה את מה שטוב לי, מנסה לתת לו דוגמה, יגדל, יחליט שהוא רוצה להיות טבעוני, אז סבבה. וזהו חבר'ה, אני ממש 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 רוצה לעזור לכולם. ואני אומרת לכם, זה שינה לי את החיים. הפוקוס שלי הוא לא באוכל כל היום, אני לא מפוקסת כמה אכלתי, מה אכלתי, זה לא מעניין. יש לי את הדברים שאני יודעת שאני יכולה לאכול, זה הדברים במסגרת שמותר לי לאכול, וזהו, אני לא משתגעת, בא לי תפוח, אני אוכלת תפוח, בא לי בננה, בא לי תמר, בא לי איזה פרי יבש, בא לי פיצה, בא לי פסטה, בא לי קוסקוס עם ירקות, אני אוכלת עד שאני שבעה. בהתחלה גם, כשהתחלתי את האורח חיים הזה, לא הרגשתי את השובע. אני רציתי כל היום רק לאכול ולאכול, כאילו לא הרגשתי שובע. כמה שלא אכלתי רציתי עוד ועוד, כי הגוף היה לו חסר. כל החיים אני הרעבתי את הגוף שלי, אני התעללתי בו קשות. אז אני לא מצפה לקבל תוצאות תוך חודשיים. אני יודעת שזה לאורך טווח הרחוק. אני עוד מעט 9 חודשים על זה, ואני יכולה להגיד לכם שאומנם עליתי במשקל, המשקל דרך אגב שעליתי זה היו נפילות קטנות שהיו לי בדרך. בדרך יהיה לכם נפילות קטנות, ואכלתי קצת יותר מדי שומן, ולא חשבנתי, ועכשיו די, אני רוצה לאכול נכון, זה לאכול כמה שבא לך, ממה שמותר לך לאכול, שזה פירות, זה ירקות, זה קטניות, העיקר שהשומן יהיה נמוך, זה הכל. ואני רוצה גם להגיד לכם שאם הייתי עולה 8 קילו על אוכל רגיל, אני לא צוחקת חבר'ה, באמת, אני מסתכלת על הגוף שלי, בהמשך יעלה לכם את התמונות של לפני טבעונות באותו משקל, טבעונות באותו משקל, אתם תראו שינוי בגוף, יש לי שינוי בגוף למרות העלייה, כאילו הגוף אומנם עלה במשקל, אבל הוא נהיה יותר חטוב, אין לי שומנים נוזלים, כאילו אני מוצקה, אני מרגישה שהרכב הגוף שלי השתנה, וזה האינדיקציה הכי טובה שלי לדעת שאני כן בדרך הנכונה. אז סבבה, אני נהנית מהחיים, אני נהנית מהדרך. אני גם כשהתחלתי את הטבעונות בהתחלה הייתי מתה כבר להוריד עד ששחררתי. איך לשחרר ריבונו של עולמים, זאת הייתה השאלה שלי, כולם היו אומרים לי, תשחררי ותרזית, אבל איך לשחרר? זה פשוט מגיע. עם הטבעונות זה מגיע, אני מסתכלת על עצמי ואני נראית כל כך טוב, הפנים שלי כל כך חלקות, כל כך יפות, יש לי אנרגיות, אני שמחה, כיף לי, טוב לי, אני לא צריכה לחשבן לאוכל, אני לא צריכה לפחד מהאוכל, יש לי אנרגיות, אני מתאמנת, יש לי, פתאום אתה גם, המחשבה שלך נהיה מאוד צלול, כשמוציאים את כל המוצרים החי, את כל הזבל, את כל הרעל, את כל הדברים המעובדים, ואוכלים הכי קרוב לטבע, שזה או מהעץ או מהאדמה, דברים שלא עברו שום תהליך, החשיבה שלנו נעשית מאוד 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 מפוקסת ומאוד צלולה. אנחנו לא בפניקות, בוואי, ומה אני אעשה? טוב, בסדר, לכל דבר יש פתרון, תהנו מהדרך, הכל מסתדר. אז חבר'ה, זהו להיום. אני רק רוצה, באמת, תסתכלו בגוגל או תסתכלו ביוטיוב, אתם יכולים למצוא את High Carb Hannah, זה הכל באנגלית, כי אמרתי לכם, אין בארץ מודעות ל-High Carb Low Fat,
וזה מה שאני